שלום רב לכם צופים ואהובים יקרים, מה שלומכם? ברוכים הבאים לתוכנית הלכה למעשה, תוכנית שעושה סדר בכל נושא הלכתי, כמובן אם יש לכם שאלה בהלכה. אם אתם בספק בדיוק מה ההלכה אומרת, אתם יכולים לשלוח את השאלה שלכם אלינו, לכאן לתוכנית, לכתובת הוואטסאפ שמופיע כעת על המסך, והגאון הגדול הרב ירון אשכנזי יעשה סדר ויענה לכם בפרוטרוט על כל שאלה ושאלה. אנחנו רוצים להגיד שלום לכבוד הרב, הגאון הגדול, הרב ירון אשכנזי, ראש קו ההלכה ומנהלה הרוחני של ארגון הידברות וצופיה. שלום כבוד הרב. שלום וברכה עקיבא, שלום הצופים היקרים. בשמי ובשם הצופים, מה שלום הרב? מצוין, השתבח שמו ברוך השם עקיבא. אנחנו עוד שבוע נכנסים לחודש אלול. יש אנשים שאולי קצת נלחצים מזה, אני דווקא מתחיל להתרגש מזה. יש את הניחוח של עירת שמיים, של הקדושה, של הלילות האלה שאנחנו יוצאים לרחוב ב-12:30 בלילה, אנשים הולכים להגיד סליחות, אווירה של קדושה. בכלל כל התקופה הזאת הרב, אני מאמין עוד נדבר על זה בתוכניות הבאות, על נושא של החגים, המלך בשדה, חודש אלול, אתה אפוף ומלא בכל חודשיים, יש לנו שאנחנו הולכים בדרך כזאת של מלא חגים קדושה שאופפת אותנו. כנראה אצל הגדולים מרגישים את זה קודם, אני הרב מחכה לחודש אלול עצמו להרגיש את הדברים. כי באתר, כדרך הרב מרגיש בסדר. שם ישמע אתכם הרב, איך עובר החופשת בין הזמנים? ברוך השם, סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא עושה לנו חסד גם בדבר הזה, שייצר לנו את הזמנים האלה של הרוגע, של התנחתה. צריכים לנוח, צריכים שהמשפחה תנוח ותשמח. וברוך השם, אפרופו, בין לבין, גם אנחנו נמצאים פה. ברוך השם הרב, אפרופו מנוחה בין הזמנים, מן הספה משפחה, אטרקציות, יש כמה שאלות שהגיעו אלינו בנושא הזה, ואני רוצה לפתוח בבקשה כבוד הרב בשאלה ראשונה. שלום לכבוד הרב ושלום לעקיבא, אנחנו נהנים מאוד מהתוכנית, תודה רבה לכם. האם אפשר ללכת לשי טורנדו באקו, או שזה נחשב חול? אקו חול הרב? השואל נשמע חצי תלמיד חכם. כלומר, זה המגיש שלא מבין שאקו זה חול. השואל הוא שואל שאלה נכונה, כי כתוב בגמרא, שבגמרא בתחילת גיטין, יש לכאורה ויכוח, האם אקו זה נחשב כחוץ לארץ או לא. מצד אחד כתוב שרבי אבא היה מנשק את הסלעים של אקו, כביכול מנשק אותם מבחינת ארץ ישראל. מצד שני, המשנה במסכת גיטין אומרת שמאקו והלאה זה נחשב לחוץ לארץ. יש שם תוספות ארוך איך להסביר מה הדין של אקו. יש צד לומר הרב שאקו נחשב לחוץ לארץ? כן, יש צד כזה. אנחנו נוקטים שאקו... בגבולות של הארץ? בגבולות של ארץ ישראל. אנחנו נוקטים שזה לא מוגדר כחוץ לארץ, אלא כארץ ישראל. אבל הוא שאל שאלה נוספת, עקיבא, אתה יודע, לפעמים... מתוך שאלה, אני רוצה לענות על שאלה אחרת. מי נמצא שם באקו? מי מפעיל את הטורנדו באקו? איזה תושבי האזור, תושבים ערבים. תושבי האזור שמה הם? אותם אלו שרצחו בן אדם אחד לפחות שם באקו? אותם אלו שפצעו יהודים? אותם אלו שעשו פוגרומים באותם ימים שלפני חודשיים שלושה? לאותם אנשים, הוא רוצה ללכת לפרנס אותם עכשיו? שיעשה שייט קצת ככה על הגלים, הוא ייהנה וזה, אבל השני צוחק עליו. הוא עכשיו לוקח לו את הכסף, ומחר מה? עוד פעם יבוא ויקו יהודים, וירביצו ליהודים, ויעשו, צריך לדעת. על פי הלכה, כאשר יש לי יכולת לפרנס יהודי, או לפרנס מישהו אחר, אני מפרנס יהודי. אני מעדיף לפרנס יהודי. ואני רוצה, גם אם יעלה לי קצת יותר, אני אתן ליהודי, ולא למישהו אחר. קל וחומר, בין בינו של קל וחומר, כאשר מדובר פה באנשים שלאורך כל הדרך, לאורך כל התקופה האחרונה, הוכיחו שהם שונאי ישראל. איך אפשר לתת להם פרנסה? לכן, מצד חוץ לארץ אין בעיה. אבל מצד אחר, מצד זה, שלא לתת להם פרנסה לאותם אלו ששונאים את עם ישראל, לאותם אלו שנלחמו לפני כמה זמן בעם ישראל בצורה כזאת, בכל יהודי שעבר שם ברחוב, איזה מכות קיבל. היה אדם אחד שהיה שבועיים, אם אני לא טועה, מורדם ומונשם על זה שהוא עבר שם ברחוב.
אפשר לתת לאותם אנשים פרנסה עכשיו בגלל שאנחנו רוצים לקפוץ על כמה גלים? לא יקום ולא יהיה. לעשות, איך אומרים, פעם אחת שיבינו שיש מחיר לדבר הזה. המחיר הוא, אתם מתנהגים ככה בשנאה, אנחנו הולכים לפרנס את האחים שלנו, לא לפרנס אתכם. הדברים הרב כמובן ברורים ונהירים לחלוטין. כמו שהרב אומר, מתוך שאלה, הרב עונה ככה על שתיים על אחד. גם בכלל הרב יש את המושג של צאו והתפרנסו זה מזה. זאת אומרת, אפילו בוא ניקח את זה לא רק על המלחמה שיש בין יהודים לערבים ובין מה שעשו בפרעות, ממש לפני חודשים ספורים. אם נגיד... גם עכשיו עדיין בלוד לפני כשבוע, אם אני לא טועה, היו יריות של איזה אחד שיצא וירה שם לבית של יהודים. אז זה דבר פשוט, מה שקורה כאן. צריכים להתבונן ולהבין. לא, זה לא אמור לעבור לסדר היום. אנשים הלכו לכותל המערבי, מאדם כמעט ואיבד את החיים שלו. מאדם עולה מתימן, עולה מתימן לפני חודשיים שלוש, מתי זה היה? הלך לכיוון הכותל, מה עשה? הוא הלך בכביש הרגיל, שכולם רגילים ללכת. לא שנכנס לשער שכם. יש גבול, מה, איך אפשר? לפרנס את האנשים האלה כשיש לי אפשרות לעשות במקומות אחרים. אנחנו צריכים לפרנס את האחים שלנו. והם צריכים להבין שאם הם לא יתנהגו יפה, לא יהיה להם פרנסה מאיתנו. אנחנו לא עושים תג מחיר על דברים של חס שלום שאסורים על פי חוק וגם על פי... כמו שהרב אומר, זה דברים שתלויים בנו. אל תצאו ותפרנסו את אותם אנשים שעד לפני חודש רצו להרוג אותנו. נכון. הרב, הדברים כמובן ברורים, ותודה רבה לרב על ה... על הדבר הזה. אני ברשותך רוצה לעבור לעוד שאלה הלכתית שהגיעה לנו. שלום וברכה לרב, סליחה רגע מחילה, ופשוט הנה זה קפץ. שלום כבוד הרב ובוקר אור. שלחו את השאלה הזאת אחר כך. האם במסעדה חלבית בלבד אני מזמינה רביולי, פסטה, טוסט, פיצה? אחד מהדברים האלה, כן? לא, עכשיו, קחת את כל התופעות. האם אני צריכה לבדוק אם ישראל ידליק את התנור ואם ישראל ידליק את האש? אז כן, קודם כל, יש כאן חלק מהדברים, עד כמה שידוע לי זה בגדר תבשיל, יש חלק מהדברים שזה בגדר מאפה. יש לנו הבדל מהותי בין מאפה לבין תבשיל. במאפה, מספיק לי שהיהודי אפילו זרק קיסם לתוך התנור. כלומר, לצורך העניין, ידליק את התנור. בתבשיל, צריך שהיהודי יכניס את התבשיל, לא מספיק שהוא ידליק את התנור, צריך להדליק את התנור, צריך להכניס את התבשיל לתוך התנור. אז יש פה רביולי, שזה תבשיל. פסטה, טוסט ופיצה. שזה תבשיל. זה גם לא דבר מאפה. זה דבר שהוא תבשיל. אז שני הדברים האלה, צריך לבדוק שני דברים. א', שהיהודי ידליק את האש, שתיים, שהיהודי הניח את זה על האש. לא מספיק שידליק את האש. אבל לגבי טוסט ופיצה. טוסט ופיצה, זה מאפים. אז במקרה כזה, מספיק שהיהודי, זה שידליק את האש, לצורך העניין, בטוסט, אולי כן צריך לשים לב, שאלה שם שאלה נוספת. שאלה הרב, שאלה נוספת, לגבי ישראל שידליק את האש, האם אני צריכה לשאול את המשגיח ספציפית על הדלקת האש במנה שלי, או שמספיק שישראל ידליק פעם אחת את האש בבוקר, ומכאן ועלה אין בעיה של בישול גויים. לא, זה תלוי. אם עכשיו, נגיד, זה תנור שהוא פועל כל הזמן, והמשגיח אומר, תשמעי, אני הדלקתי בבוקר ונגמר. אז אם הוא אומר ככה, אז בסדר גמור, לא צריך כל פעם לבדוק אם התקבע תנור באמצע. אבל טוסט, דברים כאלה, אז כל פעם הרי מחבים את הטוסט. מדליקים, מחבים, מדליקים, מחבים. זה לא בדרך כלל פועל כל הזמן. אז בטוסטר וכדומה, צריך לשים לב שהמשגיח הוא זה שילחץ על הכפתור. שאלה נוספת, אותו אחת שואלת בהמשך, ומה לגבי הכנת המנה במקום ממש? כלומר, שגוי מכין גם את הלחם, את הבצק או את הפסטה. זה שהוא מכין את הפסטה עצמה, זה לא בעיה. כל עוד שהיהודי כמובן, כמו שאומר... אם היהודי, הבעיה זה בישולים. ידליק, כן. בישול גויים ואפיית גויים. אם זה שהגוי, אפילו אם נגיד הגוי מכין את הפסטה, והיהודי מבשל את הפסטה, זה בסדר גמור. זה אין שום בעיה בזה. תודה רבה רב. שאלה נוספת, שלום רב כבודכם. כמה שאלות יש לי לשאול? אתחיל עם הבוערת. אז ככה, בעבודה מזכים אותי ב10 שקלים דמי שתייה על בסיס יומי.
כל יום היא מקבלת 10 שקל מעבודה. השאלה היא, האם ביום חופש עליי למעלה בקשה לדרישת הכסף היומית? רוב תודות. נותנים לה 10 שקל שתייה, אני מבין שנותנים לה את זה, כמו כל בן אדם שהוא עובד, נותנים לו הטבה. כשאתה בעבודה, אתה מקבל ככה, ככה, ככה. אבל אם בן אדם נמצא בחופש, מה הקשר? יתנו לו שתייה על חוף הים? זה לא חלק מהתנאים הסוציאליים המחויבים מצד העבודה. מכיוון שכך, הלא שייך הדבר הזה, העניין של מילוי אצל אישה או אצל פועל, שעכשיו הוא צריך לבדוק האם אני צריך לדווח או לדווח, זה רק בעבודה עצמה, לא מחוץ לעבודה. מחוץ לעבודה אין דמי שתייה. דמי שתייה זה בעבודה עצמה. אז במקרה כזה יהיה אסור לו לדווח, כמובן. לא לדווח, אין מה לדווח. לדווח זה אסור. זה זכות שניתנת לפועל בעבודה. תודה רבה, הרב. שאלה נוספת, שלום וברכה. אני רוצה להתלבש בצניעות, אבל יש לי בעיה. הבגדים שלי מכסים את המרפקים והברכיים, אבל אני לא יודעת איך לבדוק אם הבגדים שלי צמודים לגוף. איך אני יכולה לדעת אם בגד הוא צמוד? האם מותר לי ללבוש בגדים צמודים? מכילה על השאלות, ותודה רבה. קודם כל, למה מכילה על השאלות? ההפך, אנחנו שמחים שמגיעים אלינו שאלות, ואני מזכיר לכם, צופים יקרים, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשלוח את השאלות שלכם אלינו לכתוב את הוואטסאפ. שמחה גדולה שלנו כאן בתוכנית, בשביל זה התוכנית הזו נועדה, בשבילכם, צופים יקרים ואהובים, שתשלחו אלינו את השאלות ההלכתיות, והגאון הגדול הרב אהרון אשכנזי יענה לכם על השאלות ההלכתיות האלה. אז אין מקום לבקשת מכילה, ההפך, אנחנו שמחים ומעוניינים ומחכים לשאלות שלכם, צופים יקרים. נכתוב את הוואטסאפ כאמור על המסך. אתם מוזמנים להמשיך ולשלוח אלינו שאלות בכל נושא הלכתי. כן, כבוד הרב, הבמה היא שלך. מה היא שאלה? רק הרב רציתי לפרוק. כמו שאומרים, להדקד שממש אין מקום למחילה. מה היא שאלה? היא שאלה בנושא הצניות שוב. איך אני יכולה לדעת אם הבגד הוא צמוד, האם מותר ללבוש בגדים צמודים? אז קודם כל נתחיל מהסוף. האם מותר ללבוש בגדים צמודים? התשובה היא לא. ברור שאסור ללבוש בגדים צמודים. ולמה? כי העניין של בגד הוא לא רק כיסוי הגוף. הוא בעיקר בשביל למנוע את העניין של יצר הרע. יש את העניין של כיסוי, מחמת ערווה. כשאדם הולך בצורה חשופה, אז הוא כביכול גלוי ולעין כל. אבל גם עניין של הבלטת הגוף באישה הוא דבר שהוא גורם לחוסר צניעות, גם לדברים לא טובים כלפי האישה עצמה. לכן בגדים צמודים בוודאי אסורים על פי הדין. אני לא רוצה להיכנס פה עכשיו לדוגמאות, ולפעמים יכול להיות מצב שאישה הולכת כולה מכוסה, אבל למעשה היא ממש פרוצה. כל חלק וחלק בגוף שלה, הכל נראה מעבר לבגד, לא מבחינת ראיית הגוף, אלא ראיית האיברים, הצורה של האיברים. וזה פריצות גמורה לחלוטין. לפי דעת מרן הרב עובדיה, בבגד צמוד, וגם הרבה פוסקים, בגד צמוד לגוף הוא נחשב כאילו הוא לא נמצא. יש רק דבר אחד אנחנו מכילים שהוא צמוד לגוף, זה גרביים. בגרביים, בגלל שיש דעות בפוסקים, שהשוק התחתון של האישה הוא לא נקרא ערווה גמורה. כאן הרב עובדיה התיר, וגם שאר הפוסקים התירו לשים גרביים אפילו שהן צמודות לגוף. סתם ככה עשו. עכשיו, איך אישה יודעת אם זה צמוד או לא צמוד? קודם כל, עקיבא, אתה יודע, המצפן הפנימי אומר את האמת. מה שהמצפן הפנימי אומר ברגע הראשון, זה האמת. אם את עומדת מול המראה, את עומדת מול המראה ואת שואלת את עצמך, זה צמוד או לא? התשובה הראשונה היא התשובה האמיתית. זה התשובה האמיתית. עכשיו, מעבר לזה, יש לפעמים חברה או רבנית באזור, או מישהי שאת יכולה להתייעץ איתה. את יכולה, טוב בדברים האלה, תמיד להתייעץ עם נשים אחרות, לראות שאת לא מגזימה. אין עניין גם כן ללכת עם בגדים שגם כן גורמים ריחוק, נגיד מהבעל או מזה. צריכים ללכת בצורה מתורבתת, נורמלית, טובה, ממוצעת, לא צמוד, אבל גם לא צריך את הסק על הראש. אז לכן צריך להיות מאוד מאוזם, ולכן כדאי בזה תמיד שתהיה איזה רבנית או מישהי שאת יודעת שהיא מבינה בזה, שהיא תיתן לך את ההצעה הנכונה.
תודה רבה רב על התשובה, באמת גם תודה על הרגישות של השאלה בעניין הזה, ותודה כבוד הרב, כיף לנו שאתה כאן, זכות לנו שאתה כאן הרב, מדי שבוע ושבוע ישר כוח גדול. שאלה נוספת הרב שהגיע אלינו. האם הירקות של ברכת קטיף וחסלת זה אותו דבר? תראה עקיבא, אני לא צריך להגיד לך שבנושאים של קשרויות אנחנו לא נכנסים פה. איזה הכשר יותר טוב מחברו, איזה חברה יותר טובה מהשנייה, איזה זה, אנחנו לא נכנסים לנושא הזה. אבל אני אתן לכם כמה טיפים לצופים העיקרים שלנו, שידעו לבחון האם מדובר בדבר טוב או בדבר לא טוב, או בדבר פחות טוב. היום יש הרבה אנשים, הרבה חברות, שלמדו את הטריק. הם לא מגדלים גידול מפוקח מספיק טוב, אבל מצד שני, הם שמים את זה בתוך ניילון, וכותבים מה שהם רוצים, ומוכרים את זה כמו גידול מפוקח, מה שנקרא חסלת. יש כמה אופנים לדעת האם זה טוב או לא טוב. דבר ראשון, הכי קל, להסתכל איזה כשרות יש על האריזה. אם יש כשרות טובה, כשרות איכותית, אחד מהבדצים הידועים, לא סתם שכתוב בדץ, אלא אחד מהבדצים הידועים, אז אפשר לסמוך על זה בעיניים עצומות, לא משנה אם כתוב גן הירוק או גן הוורוד, זה לא משנה. אבל אם אין כשרות ידועה, או שהקונה לא יודע מה הכשרות, במקרה כזה כדאי להתקשר לאדם שהוא מומחה בכשרות. לצורך העניין אפשר להתקשר נגיד לרב אליהו פנחסי שהיה פה לפני כשבועיים, אפשר להתקשר לרב אליהו פנחסי או למומחי כשרות אחר, להתייעץ, כי צריך לדעת. בדברים האלה יש הרבה זיופים, יש הרבה אנשים שלמדו את הטריק, שמים את זה בתוך ניילון והכל בסדר. סך הכל, יש כמה וכמה חברות שעובדות לא רק חסלת, יש עוד כמה חברות טובות שעובדות בשוק והן 100%. רק צריך באמת לשים לב, א', אם יש כשרות טובה, אם אין כשרות טובה, להתקשר למומחי כשרות ולבדוק. שר כוח הרב, תודה רבה, שאלה נוספת שמגיע, ערב טוב, תבורכו. ברכת הגומל מנסיעה לצפון לדרום, מברכים בבית או בבית כנסת? או הגומל, אנחנו מדברים עכשיו אחרי הנסיעה. אדם נסע מהצפון לדרום, ועכשיו הוא צריך לברך ברכת הגומל. למעשה ברכת הגומל היא יכולה להיות גם בבית, בפני 10 אנשים. רק נוהגים לברך את זה בפני ספר תורה, בעלייה לתורה או סמוך לספר תורה, זה המנהג, אבל אין חובה בזה. אפשר לברך את זה בפני 10 ולא צריך ספר תורה. תודה רבה, שאלה נוספת. שלום הרב, ביקשתי סליחה מחברה שלי, האם חברה שלי צריכה לסלוח לי? כל הכבוד על השאלה, באמת, הדברים האלה של בן אדם לחברו, צריך לדעת שזה צריך להיות עם, רוצה להגיד טקט, לא, יכול להיות לפעמים אדם מאוד חכם, אבל קצת חסרה לו הרגישות. השואלת, שואלת שאלה כזאת, היא אומרת, ביקשתי סליחה מחברה שלי, האם היא חייבת לסלוח לי? זה לא שאלה של המבקשת סליחה, מי שצריכה לשאול את זה, זה זאת שביקשו ממנו, זאת שנפגעה. זאת שנפגעה צריכה לשאול את השאלה הזאת. עכשיו, בן אדם שפגעו בו, עכשיו אני מדבר הלכה יבשה, בן אדם שפגעו בו, אז לכתחילה, טוב לבן אדם כתוב ברמה, שטוב לאדם שלא יהיה אכזרי וימחול. אלא אם כן הוציאו עליו שם רע. אם זה שם רע שהוציאו על בן אדם, הוא לא חייב למחול על שם רע שהוציאו עליו. אבל סתם ככה, טוב שימחול, שינהג בצורה של לפני משורת הדין. ההלכה אומרת, אדם שנגיד ראובן פגע בשמעון, ראובן צריך ללכת לשמעון לבקש סליחה, אם הוא לא ביקש, אם הוא לא מוחל, יביא לו, יבוא עוד פעמיים בליווי בני אדם שינסו לפייס אותו, אם הוא לא מתפייס, אז ראובן משוחרר, לא צריך לבקש יותר. כל זה כשלא היה שם רע, אבל אם היה שם רע, הוא לא חייב לסלוח לו. ועוד מישהו, אם זה תלמיד אצל רבו, נגיד לצורך העניין אישה ורבנית, והיא פגעה ברבנית, אז כאן צריך לבקש כמה שצריך.
התלמידה מהרבנית. תלמיד כלפי רבו, הוא צריך לבקש כל הזמן. כנה לבן מאב וכו'. כן. טוב, יקרה. תודה רבה הרב. בינתיים אנחנו רוצים להזכיר לכם צופים יקרים שאתם יכולים לשלוח אלינו שאלות לכתוב את הוואטסאפ שמופיע כעת על המסך, והגאון הגדול הרב ירון אשכנזי נמצא כאן בסבר פנים יפות ובנעימות רבה לענות לכם על כל שאלה ושאלה. אנחנו יוצאים להפסקה מוזיקלית קצרה, מיד חוזרים. למדת להשתנות, הרגשת ששווה לחיות, לגלות את הסודות, חזרת על האותיות, כתבת את החלומות, התאמנת בלראות את מה שיש בך טוב, להגיד תודה לפני הכל, לחזור הביתה עם כוחות. גוף בריא, לא לדבר על אף אחד, מי שזקוק תושיט לו יד, לתת מעצמך יותר, לדעת לא להתפזר, לקום כל יום ולנסות להתפלל ולעשות. יבוא היום שתגיע לטוב, יבוא היום שתלך בלי שום דאגה אל הים, אתה כבר לא רחוק משם. יבוא היום שתהיה באמת מי שאתה בפנים בתוך הנשמה, בינתיים יש קצת נחמה, אז להתחיל מהסדקים, מה שהכי קל לתקן, דברים קטנים עם משמעות שיעשו את ההבדל, להיות שעה עם החבר, לשמוע מה הוא מדבר, להגיד מילה טובה, לקבל באהבה, למצוא פינה להתבודד מהעולם, לא לפחד, הרעש לא ירדוף אותי, לא אצא מדעתי, יהיה רגוע ושלב, אמשיך לשיר מכל הלב, וכשיגיע פזמון אני אטוס כמו אווירון. יבוא היום שתגיע לטוב, יבוא היום שתלך בלי שום דאגה אל הים, אתה כבר לא רחוק משם. יבוא היום שתהיה באמת מי שאתה באמת, מבפנים בתוך הנשמה, בינתיים יש קצת נחמה. שתגיע לטוב, יבוא היום שתלך בלי שום דאגה אל הים, אתה כבר לא רחוק משם. יבוא היום שתהיה באמת מי שאתה באמת, מבפנים בתוך הנשמה, בינתיים יש קצת נחמה. יבוא היום שתלך בלי שום דאגה אל הים, אתה כבר לא רחוק משם. יבוא היום שתהיה באמת מי שאתה באמת, מבפנים בתוך הנשמה, בינתיים יש קצת נחמה. חזרנו אליכם צופים יקרים, זה היה יוסף נתיב עם שיר יפהפה, ואנחנו על תוכנית הלכה למעשה יחד עם הגאון הגדול הרב ירון אשכנזי, שעונה לכם על כל שאלה הלכתית. מזכיר לכם, אם יש לכם שאלה, אתם מוזמנים לשלוח את השאלה לכתוב את הוואטסאפ שמופיע ממש כעת על המסך, תשלחו אלינו את השאלות, הרב אשכנזי יענה לכם תשובות, ובואו נפנה לכבוד הרב שוב, שוב שלום לרב. שלום וברכה. מה שלום הרב? נתחיל מההתחלה. כל הכבוד הכבוד. האם הרב בסדר? אנחנו בסדר. טוב, שאלה נוספת שהגיעה אלינו היא כזאת, שלום כבוד הרב, שאלה. אם אישה הדליקה נרות שבת מוקדם, האם האישה יכולה לשתות שתייה חמה והוגה? כן, שאישה הדליקה נרות שבת מוקדם וקיבלה שבת, כלומר, כאן אני מבין שהיא אומרת שהיא קיבלה על עצמה שבת בזה שהדליקה נרות. מכיוון שהיא קיבלה שבת, אז חלה עליה חובת קידוש. היא לא יכולה לשתות עכשיו, לשתות ולאכול, רק אם היא תעשה קידוש. אם היא תעשה קידוש,
אין בעיה. היא יכולה לעשות קידוש, אפשר שעדיין אור. קיבלה שבת, כמו לילה. היא יכולה לעשות קידוש מיד אחרי הדקת נרות? כן. היא לא חייבת תפילת ערבית. אישה חייבת רק בתפילה אחת. יכולה לעשות קידוש, ולחוב, לשתות. יבוא בעלה מהבית הכנסת בלילה, יעשה קידוש, תענה אמן, תמשיך הלאה. לא קרה כלום. תודה רבה, רב. שאלה נוספת, זה לא בדיוק שאלה, רשום ככה. אנחנו הרב בתוכנית אותנטיים, אנחנו מעבירים הכל הרב כמות שהוא. עקיבא היקר, אמנם לא קשור, אפשר לבקש ברכה לרפואת נויה, הלל בת הילה, מהגאון הרב ירון אשכנזי, תודה רבה, תבוכו מפעיליון. נברך את נויה. הלל בת הילה. הלל בת הילה. הילה. מי שבירך עם אותן שר הרבקי אחרי ולאו, יברך את נויה הלל בת הילה. אין לה רפן עלה, אין לה רפן עלה, אין לה רפן עלה. ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישפיע עליה רפואה שלמה, בריאות איתנה ונורא מעליה, כן ירצו ונאמר אמן. אמן, תודה רבה הרב, מרגש, אני יודע שזה נוגד בדרך כלל, הרב עושה, מברך מאחורי הקלעים, או אני שולח לרב, אז הרב מקליט או כותב פה ברכה לאותה משפחה, תודה הרב שעשית את זה כאן בשיתור, כאן זה חשוב גם למשפחה. שלום וברכה לעקיבא של הנוספת לגבי קריאת תהילים, אני קוראת יום ראשון ויום שני, יום א', וביום ב', יום ב', וביום השני, סליחה, שלום וברכה, מההתחלה הרב. לגבי קריאת תהילים, אני קוראת יום א', וביום ב', יום ב', וביום השני אני מסיים את ספר ראשון. האם מותר לי לברך על סיום ספר בראשית? בסיום תהילים, תודה רבה. אני מבין שהיא שואלת ככה. הרי התהילים מתחלק, הוא מתחלק לשבעה ימים, ומתחלק לחמישה ספרים. ספר בראשית, ספר הראשון. ספר ראשון, כנגד ספר בראשית. זה לא ספר ראשון. זה לא ספר, זה לא קשור בכלל בראשית שמו. ספר ראשון. כן. יש חמישה ספרים. ספר ראשון מסתיים באמצע יום שני. כלומר, קוראים יום ראשון עד פרק למד א', ומי למד א', מתחיל יום שני, ובאמצע יום שני מסתיים ספר ראשון. עכשיו היא שואלת, האם בסיום ספר ראשון היא תברך? איזה ברכה? אני לא יודע, אני מימי לא שמעתי שיש ברכה. לא, אולי יש את הקריאה של סוף התהילים. נכון, בסוף התהילים יש... היא יכולה להגיד את היהי רצון. היהי רצון, כן. את היהי רצון שקוראים בסוף שקראתי ספר ראשון שכנגד חומש בראשית, ותפלל ותברך מה שהיא רוצה, כן, היא יכולה לעשות. אבל לא ברכה של קדיש, או ברכה של איזה ברכה שאנחנו לא שמעתי מימי, שיש ברכה חוץ מהיהי רצון, כמו שאתה אומר. תודה רב, שאלה נוספת. שלום הרב, אני שואל מפלורידה שבאמריקה, יש לנו משקיעים יהודים שאנחנו קונים בתים. אמרו לנו לעשות היתר עסקה כדי שנוכל לשלם אחוזים על הכסף המושקע. האם אחרי שנה, אם רוצים להמשיך את הלוואה, צריך לעתור לעשות היתר עסקה חדשה? תלוי עוד פעם למה, לכמה זמן היתר עסקה הוקצב. אמרו שההיתר טוב לשנה. אז אם ככה, אז באמת צריך ללכת לבית דין, במקום שם, שיעשה היתר עסקה קבוע לכל אורך זמן ההלוואה, ולא רק כל שנה. אם, אני לא יודע, לפעמים יכול להיות שבמקומות כאלה ואחרים, בית הדין מחליט שהוא רוצה לעשות את זה רק לשנה, כדי שהעסקים יהיו כל הזמן תחת פיקוח לעצמם, שלא יגיעו לידי איסור ריבית. כי גם אחרי היתר עסקה, עדיין עלולים להגיע לידי איסור ריבית באופנים כאלה ואחרים. אבל אם יש אפשרות לקחת לצורך העניין רב צמוד, השואל, בוודאי הוא... הוא אדם שיש לו, הוא אמר שיש לו משקיעים, שהוא משקיע בשבילהם את הכסף. אז יש לו איזה חברה. אם יש לו איזה חברה, כדאי שיקח לעצמו איזה רב מומחה לריבית, שהוא ילווה את כל הפרויקט הזה. כי אתה יודע, עקיבא, מי שמלווה בריבית, כתוב, נכסיו מתמוטטים. גם אם הוא מרוויח בהתחלה הרבה מאוד כסף, אנחנו רואים את זה בשטח. אתה רואה את אלה, כל אלה שמלווים בריבית, פתאום יש להם קריסות, נפילות, אתה לא מבין איך זה קורה, כי אדם שמלווה בריבית זה כללה שכתוב בגמרא, נכסה מתמוטטים, לכן צריך לשים לב. אין ברכה גם בכסף. אין ברכה, אז בהתחלה זה נראה כאילו שזה מרוויח, זה כסף קל,
אבל זה ממש נפילה גדולה. לכן, לקחת רב קבוע, רב מומחה בריבית, שילווה את החברה. תודה רבה רב, הנה עוד צופה קיבל את התשובה רב. אתה יודע, כמו שאמרת לפני כן, שאתה רואה שאלה, אתה רואה בתוך השאלה עוד שאלה. אני רואה שיש לנו גם צופים בפלורידה, שזה גם כן. מבורך ויפה וטוב לדעת. משמח. שאלה נוספת הרב, טוב, יש לנו פה המון המון תשובות על החידה, אנחנו תכף ניגע כמובן בחידה. שאלה נוספת, שלום, האם מותר לקנות גלידה שהיא חלב ישראל מגלידריה של נוצרים ביפו? גלידריה של נוצרים ביפו, אז יש בעיה מצד העניין של מי אמר שהגלידה הזאת שנמצאת פתוחה, שזה הגלידה. שזה הגלידה שבאמת עם ההכשר, עם החלב ישראל. הוא יכול להראות לי, לקחת משהו מהפח ולהגיד לי, הנה זה, תראה, כתוב פה בדץ. אין לו נאמנות. לגוי אין נאמנות. צריך שיהיה שם מישהו, משגיח או משהו כזה. אין לי בעיה שזה גלידריה של נוצרים, אם יש משגיח במקום, שהוא יודע להגיד, אני שם את הגלידות, אני יודע מה יש פה, אני מפקח על המקום, וזה בסדר. אם אבל... כי קשה לי מאוד להאמין שנמצא משגיח כשרות בגלידריה נוצרית ביפו. וגם אנחנו לא שוכחים מה... האמת היא, זה נוצרים, ולא לא יודע מה קרה שם. הם עשו לנו לפני כמה דורות. כן, זה עוד בסדר, זה אנחנו לא... אנחנו יהודים, לא מחשבנים. על החשבון של הדורות. אבל יפו זה יפו, עדיין היה שם. צריך לשים לב, אם היו מקומות ששם היו, שפגעו ביהודים, צריך גם לקחת את זה בחשבון. וערבות, כל ישראל ערבים זה לזה. אח שלי קיבל מכות במקום כזה, איך אני יכול ללכת, ניכנס לשם עכשיו לקנות? אח שלי קיבל מכות שם, איך יכול להיות? זה המוטו. תודה. תודה רב שוב על התשובה לשאלה הזו. והנה צופים מכירים, הגיע חלק האהוב בתוכנית. שאל את הצופה. הנה. במסגרת הפינה הזו, צופים יקרים, אנחנו שואלים אתכם שאלה. יותר נכון, הגאון, הרב אירון אשכנזי, שואל אתכם הצופים שאלה, ואם יש לכם תשובה, אתם מוזמנים לשלוח את התשובה שלכם לכתובת הוואטסאפ שמופיע כעת על המסך. בשבוע שעבר אנחנו שאלנו אתכם, צופים יקרים, מה הדין עם שתי בחורי ישיבות שהיו בנחל הבשן, ופתאום ראו אבטיח נסחף אליהם מאי שם. האם היו צריכים לאסר אותו או לא? כבוד הרב, מה אני אגיד לך? זה באמת, כל פעם אני אומר, מה אני אגיד לך? כל פעם זה שובר את השיא של עצמו. הצופים האהובים באמת שלחו ים של תשובות. אני אוכל להקריא קצת חלק, באמת לא נוכל לענות על הכל. אני לא אוכל להקריא את הכל, יש כאלו שכתבו, זה דמי וצריך לאסר. תשובה לשאלת האבטיח, לא צריך לאסר, כל דף פריש מהרוב פריש, ורוב האבטיחים מאוסרים. שלום לגבי החידה, אין צורך לאסר, זה הפקר. אחד כותב, זה לא נקרא פרי הפקר, בגלל שכנראה זה נקנה בחנות, אבל יש חשש שאולי זה מהחצר של אדם, ולכך יש חשש שמה לא יסר, ומאסרים דמי. אחד כותב, התשובה לחידון מערב שלישי בחודש אב, לדעתי צריך לאסר בלי שם ומלכות. אחד כותב שלום רב, אתי כותבת שלום רב לעקיבא ולרב המכובד. במקרה שנשאל בתוכנית, מדובר על אבטיח שנסחף ולכן דינו הוא הפקר, כי הבעלים מן הסתם התייאש מלמצוא אותו. דין של פרי הפקר הוא, הפקיר את פירותיו אפילו לשעה אחת, כל אדם שזכה בהם נסחף, פטור מתרומות ומעשרות, ואין בעל הפירות יכול לחזור בו מהפקר, אחרי שזכה בהם אדם אחר. יישר כוח על התוכנית המחכימה, אתי, הרב, וכן כהנה ומלא כאלה, אינו נתן רשם, תשובה על החידה, לא צריך לאסר מהדין, לא צריך לאסר. עוד כתבו ערב טוב, התשובה לשאלת המעשרות שהייתה היום, היא מותר לאכול מן האבטיח, מפני שהאבטיח נמצא בשטח הפקר, לא שייך לאף אחד, וכך גם לגבי עצי פרי הגדלים בשטח הפקר. הרב, המון המון המון, אני יכול להמשיך איתך, הרב, אין סוף של אנשים שרשמו תשובות, חלקם אמרו הפקר, חלקם אמרו לא, חלקם אמרו לא צריך לאסר, וחלקם שאלו אם הבחורים אכלו או לא אכלו, היו רוצים לדעת מה שלום הבחורים, הכל קיבלנו ברוך השם הרב, מה התשובה? כן, אז קודם כל, מרגש מאוד לראות שאנשים באמת דנים בשאלות, וזה שאלות באמת שיש מה לדון בהם. אז נתחיל עם זה שיש כלל שכל דבר שהוא היה חייב פעם, הוא לא יכול להפך להיות מחייב לפטור.
אז לכן, גם אם האבטיח נסחף ונהיה הפקר אחרי שהוא גדל, אחרי שהוא היה חייב, לא שייך שאחרי שהוא היה חייב, עכשיו הוא יהיה פטור. פירות הפקר, הכוונה שהם גדלו בהיותם הפקר, אז הפירות הללו פטורים ממעשרות. אבל פירות הפקר שהם פירות שהופקרו לאחר שהתחייבו ממעשרות, הם חייבים בתרומות ומעשרות. מה הדין במקרה שלנו? כאן במקרה שלנו, יש לנו כלל, דווקא נראה לי התשובה הראשונה שהייתה, שדיבר על זה שהם רוב וקרוב הולכים אחר הרוב. זה כלל, אנחנו פוסקים כמו רבי חנינה, שאנחנו הולכים אחרי הרוב. מה רוב האבטיחים שנמצאים בשוק? רוב האבטיחים שמגיעים הם אבטיחים מאוסרים. רוב רובם של האבטיחים, אפשר לומר שזה 90% מהסחורה שנמצאת בשוק, זה מאוסר כדת וכדין. אז נמצא שזה אולי ספק מאוסר, או זה, אבל בכל אופן, בוודאי שעל פי דין, לכאורה, זה פירות שבאו מהרוב, ורוב עמי הארץ, הם אמנם כתוב שרוב עמי הארץ לא מעשרים, אבל היום בזמננו, רוב החנויות מעשרות, אז לכן לכאורה הדין הוא שהוא פטור לגמרי. כמובן, מהיות טוב, וזה מה שאמרנו להם, שיעשרו בלי ברכה, כמו שכתבו הצופים, שטוב לעשר בלי ברכה, כי אולי זה ספק דמי. אז לכן, אלו ואלו צודקים. מצד אחד, בעיקר הדין לכאורה פטור, כי זה רוב, אבל באמת ההוראה היא להגיד להם שיעשרו. כי בכל אופן עדיין יש כאן ספק של דמי, ולכן ספק דמי צריך כן לעשר. אז התשובה היא גם וגם, אם אני מבין נכון. בעיקרון הוא... מעיקר הדין הם פטורים, אבל... צריך, כדאי לעשר. כדאי לעשר. כי זה עדיין סבגד עשר. שמעתם בחורים? יאללה, תעשרו בתיאבון ותמשיכו בשייט אם אתם עדיין שם. טוב הרב, עכשיו הגיע הזמן הרב, שהרב ישאל את הצופים שאלה. מה השאלה של הרב השבוע? אז יש לנו שאלה עקיבא, שאלה קצרה. איך יכול להיות דבר שלא אוכלים, לא אוכלים אותו, לא שותים אותו, לא מריחים אותו, ולא תופסים אותו, ובכל אופן צריך לברך עליו? לא אוכלים, לא שותים, לא תופסים, לא מריחים, ועדיין הוא מחויב בברכה? מחויב בברכה. מה זה הדבר הזה? אני לא אוכל, לא שותה, לא תופס אותו ביד, וגם לא מריח אותו. מעניין. אין לי לא ברכת הריח, לא ברכת הנהנים, לא כלום. ועדיין אדם מחויב לברך עליו, בואו נראה אתכם צופים. האמת היא, זה חידה קלה. הפעם, אתה יודע, הפעם הזאת אמרנו נעשה משהו יותר קל. חופש, בין הזמנים, אנשים עייפים. כן, זה חידה קלה, זה קל. בואו נראה. טוב, בואו נראה את התשובות שלכם, צופים יקרים. מהו הדבר שמחויב בברכה, ולא רואים אותו, לא אוכלים אותו, ולא שותים אותו, ולא מריחים אותו, ועדיין הוא מחויב בברכה. בואו נראה אתכם מפציצים את התשובות שלכם. אלינו לכתובת הוואטסאפ שמופיע ממש כאן למטה למסך. התשובות שלכם כמובן יגיעו לכבוד הרב וכאן לשידור. ובאותו כתובת וואטסאפים יש לכם שאלות לרב ירון אשכנזי, תשלחו את השאלות שלכם, והגאון הגדול הרב ירון אשכנזי יענה לכם ועשה סדר על כל שאלה הלכתית. הרב, שאלה נוספת שהגיעה, שאלה לרב הגאון הרב אשכנזי. שמיעת תפילה דרך מכשיר הרדיו היא כמו תפילה במניין בבית הכנסת? אשמח לקבל תשובה. תודה רבה הרב. שמיעת תפילה דרך הרדיו, אם זה תפילה בציבור, אנחנו מדברים עכשיו על תפילת שחרית, מנחה ערבית, זה לא מוגדר כתפילה בציבור, זה מוגדר כתפילה בזמן שהציבור מתפעלים. מה זה אומר? יש תפילה ביחיד, תפילה ביחיד זה תפילה ביחיד. יש תפילה בציבור, זה כשאדם נמצא ביחד עם הציבור ומתפלל. זה מעלה הכי גבוה. ויש דרגה פחותה מזה. תפילה, שאני מתפלל אמנם בבית שלי, ואני מתפלל בשעה שהציבור מתפעלים. בזמן שמתפעלים בבית הכנסת, אני מתפעל בבית שלי. זה לא ביחיד וזה לא בציבור. זה דרגה אמצעית. אז כאן, אדם שהוא אנוס ולא יכול להגיע לבית הכנסת, ברור שעדיף לו שיתפלל תפילה כזאת מאשר שלא יתפעל ביחיד לגמרי. כי תפילה ביחיד היא יותר בדרגה פחותה. תפילה בשעה שהציבור מתפעלים,
יש לה מעלה. וגם מה עוד דבר שהוא מרוויח? שהוא מרוויח שהוא עונה אמן על קדישים, הוא עונה נקדישך, הוא מרוויח עוד כמה דברים בזה שהוא מתפעל בשעה שהציבור מתפעל. אז נכון, זה לא מוגדר כתפילה בציבור, אבל יש בזה מעלה יותר מתפילה ביחיד. תודה רבה רב על התשובה לשאלה הזו, ותודה רב על עוד תוכנית שהגיעה לה לסיומה. כרגיל, הזמן עובר מהר כשנהנים, ובאמת טוב וכיף להיות בחברתו של הרב. תודה רבה רב שהגעת לכאן לעוד תוכנית, ותודה רבה לכם, צופי הידברות היקרים, שאתם הייתם איתנו כאן בתוכנית הזו, ושולחים אלינו שאלות, ושולחים אלינו תשובות לשאלה של הרב. אנחנו מחכים לשאלות שלכם, וכמובן גם לתשובות שלכם. תודה רבה לריבונו של עולם, על הכוח ועל ה... יומיומי, מה שהקדוש ברוך הוא עושה עבורנו. תודה רבה גם לאוריאל כהן שנמצא מאחורי הקלעים ודאג שהתוכנית הזאת תצא לאור בצורה הטובה ביותר. תודה רבה לכולם, נתראה כאן ביום שני הבא בשעה 9, ועד אז להתראות.